מחיי הקהילה היהודית ברומניה. ליד המיקרופון מקסימיליאן מרקו כץ. ב-JCC, המרכז היהודי בבוקרסט, חגגו ב-9 במאי את יום העצמאות ה-71 של מדינת ישראל. החגיגה הייתה מלאת חיים והמרכז שקק אנשים. עם מוצרים מישראל נפתח במקום. כמו כן... תערוכת צילום על היסטוריית הקיבוצים הוצגה כחלק מהאירוע. במהלך הערב הופיעו להקת דורם ואינדי גליקמן מישראל, לצד המקהלה המקומית הזמיר, מקהלת הילדים ולהקת הריקודים הישראלית הורה. נוכח באירוע שגריר ישראל ברומניה דוד צרנגה סיפר לקהל על תשובתו של נשיא ישראל ראובן ריבלין, שנשאל מהי רוחה של ישראל. בישראל אין דבר שהוא בלתי אפשרי. זו רוחה של ישראל. אמר סרנגה כשהוא הזכיר את הנשיא. במקביל, באותו היום, ב-9 במאי בשעות הצהריים, בבית הכנסת קורל, זמרת האופרה, קרלה מושת, הופיעה לצד מקהלת בית הכנסת. האירוע ציין לא רק את יום העצמאות של ישראל, אלא גם את יום העצמאות של רומניה, יום הניצחון במלחמת העולם השנייה, ואת יום אירופה. המשטרה זיהתה שלושה קטינים שהם חשודים בהריסת מספר רב של מצבות בסוף חודש מרץ 2019 בבית הקברות היהודי בעיר חוש שבצפון מזרח רומניה. החשודים הם שלושה קטינים בני 15 עד 16, הודיעה המשטרה. המשטרה גם הודיעה שחלק מהמצבות נהרסו שבמקום בוצעו עבודות כריתת עצים. החשודים נחקרים בכל הנוגע לחלול גופות והריסת גברים. אנו מזכירים ש... ו-73 מצבות נחרבו בבית הקברים שבחוש בסוף חודש מרץ. נציגי הממשלה הרומנית של הקהילה היהודית ברומניה, וכמו כן שגריר ארצות הברית ברומניה, האנס קלם, הגיעו אז למקום כדי לעמוד את גודל הנזק שנגרם למצבות. הצלם אנדרי קליין מציג במוזיאון לאומנות בעיר קלוש שבצפון מערב רומניה אוספים מיוחדים של בולים, צילום, ברכות, מטבעות ומסמכים היסטוריים שלהם נושא משותף אחד, מדינת ישראל. בין הפריטים המוצגים נמצאים בולים שהודפסו החל מ-1902 על ידי קרן קיימת לישראל, וכמו כן אוספ של דואר ישראל עוד מ-16 במאי 1948, יומיים לאחר הכרזת מדינת ישראל. שמו של האוסף הוא הדואר היהודי, וזאת בגלל שב-4 במאי, כשהאוסף הודפס, עדיין לא החליטו לא על שמה של המדינה שתקום עשרה ימים מאוחר יותר, ולא על שם המטבע הישראלי העתידי. ערך רב יש לאוסף הברכות שהודפסו בין 1920 לבין 1930, ברכות צבאיות, מטבעות עם דמותם של אישיים חשובים מההיסטוריה של ישראל. בתערוכה אפשר לראות גם את השטרות הראשונים שהודפסו. התופסו על ידי בנק ישראל ב-1948. התערוכה פתוחה 19 במאי. דמות חשובה בתרבות היהודית בקלוז', אנדרי קליין, נולד ב-1942 במחנה פודולסקי-מוגילב בטרנסניסטריה. כחלק מעיסוקיו בתחום התרבות, הוא אסף אוספים בעלי ערך רב, הקשורים להיסטוריה של מדינת ישראל. ב-14 במאי, בבית הכנסת קורל שבבוקרשט, התקיים אירוע מיוחד מוקדש לנסיך קונסטטין קראג'ה, יליד הולנד, הוא הפך לאזרח רומני לאחר נישואין. מנחי האירוע יהיו דוקטור אובידיו קריסטה, מנהל המכון לחקר ההיסטוריה ניקולאי איולגה, וסגן נשיא הפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה, אובידיו בנסקו. כמו כן, תוצג בתערוכה מידע על הנסיך. ב-15 בספטמבר 2005, הנסיך קיבל מיד ושם בירושלים את אות חסיד אומות העולם. במלחמת העולם השנייה הוא פעל בנמרצות והצליח למנוע את הגירוש ואת מותם של יותר מ אלף יהודים מגרמניה, מצרפת, מהונגריה וגם מיוון ומאיטליה.